עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. כלומר, צריך לעבוד את השם, אבל לא די בכך. צריך לעבוד את השם בשמחה ובטוב לבב. מה ההבדל בין שמחה וטוב לבב? עוד נראה. אבל קודם כל, צריך לעבוד בשמחה. מה הפירוש בשמחה? שאני רוקד? שאני שר? שאני שומע מוזיקה? מה הכוונה לעבוד את השם בשמחה? איך עושים את זה? תשובה. אומר הרמב״ם, בסוף הלכות לולב, השמחה שישמח האדם בעשיית המצווה ובאהבת האל שציווה בהם, עבודה גדולה היא. הוא שמח שהוא עושה מצווה. והוא שמח שהוא אוהב את האל שציווה בהם. שני הדברים האלה מסמכים אותו. עשיית המצווה ואהבת השם. שציווה במצווה. בזה שהוא מקיים את המצווה שהשם ציווה, הוא מבטא אהבת השם. זה מה שמשמח אותו. או... עבודה גדולה היא. זה דבר גדול. דבר גדול, במובן בעל ערך גדול, וגם עבודה גדולה. צריך לעשות מצוות, אני עושה. בקבלנות, גומרים הולכים. אבל לא, אני צריך להיות שמח שאני עושה את המצוות. והשם מצווה עליי דברים. אוף, אני עושה, כי חייבים. אבל באמת, הייתי מעדיף שלא. לא, אני אוהב את השם בגלל שהוא ציווה עליי את הדבר הזה. זה נקרא לעבוד את השם בשמחה. וכל המונה עצמו משמחה זו, ראוי להיפרע ממנו, שנאמר, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. ובכל זאת, יש קושיה. מה נעשה אם זה קשה לו? אחרי זה קשה לו. הוא לא אוהב לטבול תחת הקרח. קשה לו. קשה לו להתפלל בכוונה כל מילה. המחשבות בוכות לו כל רגע. המון דבר. קשה לו לצום יום הכיפורים. מה נעשה? זה באמת קשה לו. איך הוא יכול להיות שמח בעשיית המצווה? הוא עושה. שקויה, אבל קשה לו, קושיה. אהבת השם אשר, אהבת השם, אהבת האל שציווה בהם. אם השם עושה לי דברים טובים, אני אוהב אותו. אם השם נותן לי מצוות שאני אוהב לעשות, אני אוהב אותו. תודה רבה, ריבונו של עולם. אבל איך אני יכול לאהוב אותו? זה סיבה לאהוב, שהוא נותן לי מצווה שקשה עליי. בסדר, אוהב, אוהב, אוהב. אבל איך זה גורר אהבה? מגיד משנה. בעיקר הדבר, יש פה כמה חלקים. חלק הראשון, כולנו מסכימים. בעיקר הדבר הוא,
שאין ראוי לו, לאדם, לעשות המצוות מצד שאין חובה עליו, והוא מוכר, ואנוס, וסייתן, אלא חייב לעשותה, הוא שמח וסייתן. אם אדם עושה מצוות, חייבים, אוף, חובה, מוכח, אנוס. זה לא המדרגה הגבוהה. אלא חייב לעשותן, הוא שמח בעשייתן. לא רק שהוא שמח, אם הוא רק שמח, זה לא הולך. למה אתה לא עושה? כי אני לא שמח. אני מתחבר, אני לא מתחבר, מתרגש, לא מתרגש, לא, לא, לא. הוא חייב ושמח. אם הוא רק שמח, ולא בגלל שהוא חייב, אי אפשר לסמוך עליו. זה גם לא עבודת השם. זה עבודת השמחה. אני נורא אוהב ליל הסדר. איפה פה עבודת השם? אני נורא אוהב פורים. אני נורא אוהב ללמוד בספר הזה. לא, אני חייב. ויעשה הטוב, מצד שהוא טוב, ויבחר באמת, מצד שהוא אמת. ביטויים של הרמב״ם הלכות תשובה בפרק האחרון. אני חייב, אבל זה טוב. רגע, אתה עושה כי אתה חייב, או אתה עושה כי זה טוב? כי אני חייב, וזה טוב. וזה אמת. זה שני הדברים. אבל בכל זאת לא תרסנו את הקושיה, קשה לי. ויקל בעיניו תורחן. נכון, תרחה, קשה, סובל. קל, אל תתייחס. למה? ויבין כי לכך נוצר לשמש קונו. בשביל מה נבראת? בשביל מה אתה פה עלי אדמות? מה? שירת ישרים? מה חובתו של אדם בעולמו? זה עולם שמילוי חובה. בשביל זה נבראת. אז אתה ממלא תפקידך. אז יש לך סיפוק, יש לך שמחה, שאתה עושה את הדבר, שהוא תפקידך בעולם, ייעודך. שליחותך, וכשהוא עושה מה שנברא בשבילו, ישמח ויגיל. אבל אפשר גם לשמוח שאוכלים מרק. כן, לפי ששמחה עד שאר דברים, תלויה בדברים בטלים, שאינם קיימים. הוא שמח לכל מרק, ואם אין לו מרק הוא עצוב, ונגן, עזוב. אבל השמחה בעשיית המצוות ובלמידת התורה והחוכמה היא השמחה האמיתית. הוא ששלמה, בדרכי מוסרו, שיבח שמחת החוכמה ואמר, בני, אם חכם לבך, ישמח לבי גם. אדם שמח שהוא ממלא תפקידו עלי אדמות. אדם שמח שהוא עושה את הדבר שהוא חייב לעשות, ובגלל זה הוא פה. נגיד משנה. גם אם זה קשה. לא חייבים לשיר, לא חייבים לנגן, לא חייבים לא יודע מה. זה מה שמשמח אותי. שהוא מילא חובתו. חייל הזה שכב מערב 10 שעות, על זה נאמר אוף. בסוף 10 שעות, שמרתי, הסתכלתי, לא נרדמתי, שכוח, אני שמח. אבל בשביל נורא קשה לי. אבל אני עושה כי אני חייב. ואני עושה כי זה טוב. וכי זה אמת. בירור חשוב מאוד.
הכל חשוב מאוד. חשוב מאוד בדור הזה. נשאר לנו להבין מה ההבדל בין שמחה וטוב לבב. כן. שמחה זה יכול להיות גם בעבודה מהירה וגם בעבודה מאהבה? כן. צריך לעבוד את השם גם מהירה, גם מאהבה. אם אתה עובד רק מהירה, חסרה אהבה. רק מאהבה, חסרה יראה. אבל אם אתה עובד מיראה ולא מאהבה, זה עבודה. היא לא שלמה, אבל גם העבודה שלמה, לא שלמה, אתה שמח. למה צריך שניהם? אומרים חז"ל, שאין אוהב שונא ואין ירא בועט. אדם יכול מיראה, הוא שונא, אבל הוא חייב. אבל הוא שונא את זה, הוא שונא את השם, הוא עושה. אבל אם הוא אוהב את השם, הוא לא שונא. ואין ירא בועט. אבל אוהב בועט. מה זה בועט? לא בא לי. לא בא לי. אני אוהב. כרגע אני לא אוהב. לא בא לי. ירא, אינו בועט. לכן צריך יראה ואהבה. טרן גדפין. שני כנפיים, יראה אהבה. אם יש לו רק כנף אחד, יהיה מתרסק. וצריך ששני הכנפיים יהיו בדיוק מאוזנים, אחרת יהיו הזה. אורות התשובה? יש צדיקים עליונים שעושים תשובה כי עבדו את השם רק מאהבה. או רק מהירה. ומיד זה קטסטרופה, זה אסון, עושים תשובה. זה לא הרב קוק. יש צדיקים עליונים, עובדים את השם גם מהירה וגם מאהבה. אבל, לא, קודם, או יירה או אהבה, גם יירה ואהבה. לא שכחתי מדרגה. מה? זה הדבר השני. שכחתי את השלישי. לא משנה. מה? רגע, אני נגמור את הרב קוק. ויש אחד רק מיראה או רק מאהבה. עושה תשובה נוראה. ויש אחד גם מיראה וגם אהבה. אבל אין איזון. עושה תשובה. זה הרב קוק. צריך איזון מוחלט בין יראה ואהבה. אתה שואל אם זה שכל ורגש. יש אהבה בשכל, אהבה ברגש, יש יראה בשכל, יראה ברגש. מה ההבדל בין לעבוד את השם בשמחה ובטוב לבב. זה מוסבר במוסר אביך, א', ח'. שמחה, הכוונה, זה דבר גדול, זה דבר עצום, זה דבר אלוקי, זה דבר אדיר. בזכות השמחה, בזכות המצווה, בזכות עבודת השם, אני נמצא בעולמות אחרים, אני מתרומם מעצמי, אני לא כבול בקוטן של האדם, אני מטפס מעל מדרגתי. עבודת השם זה עולם אחר, זה לא אני, זה הוויה אחרת. אני זוכה לעולמות אחרים, זה שמחה. אבל, מצאת? סוף פרק י"ד. זהו. יש צדיקים, יש להם רגע בלי דבקות אלוקית. נורא ויום עושים תשובה וזה. זה לא הרב קוק. יש צדיקים, יש להם כל הזמן דבקות אלוקית. אבל עוד דבקות של יראה, עוד דבקות של... זה נורא ויום עושים תשובה. יש צדיקים, תמיד יש להם דבקות אלוקית.
ותמיד ביראה אהבה, אבל זה לא מאוזן. וזה נורא, והיום עושים תשובה. טוב. זה שמחה, אבל לא טוב לבד. זה לא טוב לי. זה לא מתאים לי. זה לא בשבילי. זה לא מתחבר אליי. אני שמח, שמח. אבל אין לי טוב לבב. מי אני? אני קטן. אני לא ראוי. אני לא... זה לא... זה לא אני. שמחה? אבל לא טוב לבב. לא טוב לא בלב. יכול להיות להפך. טוב לבב ולא שמחה. טוב לי, מתאים לי, נאות לי, ברוך השם, אני מתקדם, אני מתעלה, אבל זה לא דבר מי יודע מה. עליון, נשגב, עולמות, אחרים. לא, לא, לא. זה לא, זה לא משהו מעליי. אז יש לי טוב לבב, אבל אין לי שמחה. אני לא מבין איך זה עולמות אחרים, איך זה שיאים חדשים, אתה מתחדש. אז יש לי טוב לבב, נעים, טוב לי, תפור עליי. אבל אין לי שמחה. וכמוב, אז אני לא רואה שאני מתעלה ואני מתחדש. לא. אשר אני מספרה היום, שיהיה לך כל יום חדשים. חדשים. אם כן, צריך טוב לבב. לא, אין לי טוב לבב. אני חוטא, אני פושע. זה באמת גדול, עצום, אבל אני חוטא ופושע. יכול להיות שאתה חוטא ופושע, אבל יש לך נשמה טהורה. נשמה טהורה עילאית, שהיא תמיד נשארת טהורה. אסא דקאי בני חילפי, אסא שמי ואסא קראו לי. אסא, פרח, שנמצא בין הקוצים, פרח שמו, ופרח קוראים לו. הנשמה, גם אם האדם נתנף בעבירות נוראות, הנשמה היא טהורה. וזה בשבילך. טוב לבב. אבל אני, יש לי גוף מלא את האבות. ידוע, לא חידשת כלום, אבל זה בשבילך. ולהפך. יש לי שמחה, אין לי טוב לבב. אז אני כופה עליי, באופן מלאכותי. שמחה, נכון, זה גדול מאוד, אבל... אני קטן, אני לא מזדהה. אני לא מבין, לא. שמחה בלי טוב לבב. טוב לבב בלי שמחה. נכון, מתאים לי, טוב לי, אני מזדהה. אבל אני לא מבין שזה עושה אותי יותר גדול, יותר חדש, יותר עליון. לא. זה טוב? שמחה. זה טוב לי. טוב לבב, ללב שלי. שני דברים. כדי להיות בטוב לבב, אדם צריך להכיר את מדרגתו, את מעלת נפשו, את טהרת נשמתו. אז הוא טוב לבב. וטוב, צריך להכיר דברים מופלאים, אדירים. עד כאן.
הרב קוק בנושא הזה. מהר"ל, מתי אדם שמח? טבע, דבר טבעי משמח. טבעי לאכול? כן. מרגיש טוב. טבעי לישון? כן. טבעי לקיים מצוות? כן. שמח. זה טבעי לאדם. למה הוא מתכוון? טוב לבב. רגע, ואם זה לא היה טבעי? לא, גם אם זה לא היה טבעי, הייתי עושה. תמיד יש הסברה, תורה זה טבעי, מצוות זה טבעי, אמת, אמת. אבל זה לא הכי עליון. הכי עליון, כי השם ציווה. ולא בגלל שזה, רק בגלל שזה טוב לי. מצווה גדולה, להיות בשמחה תמיד. כמובן, דבר אשכנזית, מלרה, מוטט. ידוע. מה שנמצא בעברה אשכנזית מוטעת, שווה יותר. פוסקים? פוסקים. לימוד? לימוד. משבר? משבר. אם זה מבטא אשכנזי, מוטעה, זה שווה יותר. כמובן, לא צריך לדאוג לאשכנזים שככה מדברים, כי ככה דיברו בגלות. אבל כי יידיש זה תמיד מלרע, כי ככה בגרמנית. וספרדים זה כמו ערבית, שזה תמיד עבר האחרונה מודגשת. כמו היהודים שעלו מצרפת, ספרדים. עליתי לאוטובוס, שתיתי ואכלתי. מה? צרפת זה אשכנז אבל. צרפת זה אשכנזים. זה ארץ אשכנז, אבל אשכנזים בצרפת, חלק נהרגו בשואה וחלק התבוללו. עכשיו 95% זה ספרדים. חוץ מאזור קטן, אלזס. מה? סטרסבורג, אלזס. עכשיו כולם ספרדים. ובדור הבא, כולם יהיו, אתם יודעים מה? גויים. מה נעשה? נכון, פעם היו זמנים שצרפת היו אשכנזים. היו זמנים. עכשיו, ספרדים. על פי חוקי נפוליאון, הממשלה מממנת בתי כנסת. לא כולם, חלק. כי רצו שליטה. אז יש בתי כנסת של ממומנים על ידי הממשלה, ושם יש שמש שחייב להיות לבוש. עם לבוש כמו בזמן נפוליאון. עם כובע כזה, שני שפיצים. לבוש כמו בזמן נפוליאון. וקוראים לו מסיור זרביב. האדון זרביב הוא לבוש כמו משרת של נפוליאון. זו סיבה מספקת לעלות לארץ. עוד דברים האלה. אם כן, זה הטבע הפנימי של האדם. אבל אם אתה עושה כי זה טבעי, זה טוב לבב, אבל זה עוד לא שמחה. שמחה זה לעילה, לעילה, לעילה. ארץ ישראל, מקום טבעי. לכן שמחים. איך קוראים לזה? מדד האושר. HPI. Happy Planet Index.
האם אתה מאושר או לא מאושר? מה הגדרה מאושר? כלום, שואלים אותו. בטלפון, אתה מאושר או לא מאושר? מדינת ישראל, בין 9 המדינות המאושרות תמיד. אבל בלי שיש בו קשיים ובעיות, ואויבים ובחירות, זה יגיע קטעית. אז יש יותר גבוה מטבעי. ריבונו של עולם. אבל זה הולך יחד. זה ציווי אלוקי. לכן זה טבעי. זה טבעי. לכן זה ציווי אלוקי. קוראים לזה הדילמה של אתרין, שכחתי, סוקרטס. הדילמה של מישהו. האם השם אוהב אותך כי אתה מתנהג טוב? או מה שאתה מתנהג זה טוב כי זה מה שהשם אוהב. הבנתם את הפלפול? יש לו זמן פנוי. האם השם אוהב את מה שאתה עושה כי זה טוב? או מה שאתה עושה זה טוב כי השם אוהב? קושיה. אם אתה עושה, אם השם אוהב אותך כי מה שאתה עושה זה טוב, הוא כפוף לך ולמושגים האנושיים של טוב. אם מה שאתה עושה זה טוב כי השם אוהב, ואם הוא יאהב שתרצח, וכשאר דברים שרירותיים זה יהיה טוב, קשיה. והפילוסופים הדתיים אוכלים קש על הקושיה הזאת. נו, מה התשובה? זה טוב, כי השם רוצה, מה שהם רוצה, כי זה טוב. מה זה כל הפלפולדה הזאת? זה יחד. כיוון שהשם רוצה, זה טוב. מה השם רוצה רע, נו, זה בגלל זה. וזה טוב, לכן השם רוצה. אבל זה מתחיל מהשם רוצה. בגלל שזה שמחה, זה טוב לבב. זה מתחיל בשמחה. ואחר כך, טוב לבב. עד כאן היום, יהיה רצון שכולנו נעבוד את השם בשמחה. יש עוד שאלה. שמחה של? שמחה לשמח חתן וכלה. מה, איך מסמכים חתן וכלה? הרי הם הכי שמחים בעולם, ואני מסכן כי עוד לא התחתנתי. השם יסמכו אותי, לאמנה אני צריך לשמח אותם. מה יש לי לשמח אותם? הם סופר שמחים. לא צריכים כל הריקודים וכל האוכל, הם ברקי השפי. זה קושיית הגמרא. כיוונת לקושיית הגמרא. כיצד מרקדים בפני הקלה? קלה נאה וחסודה. אומרים לחתן, הקלה שלך נפלא. כל כך נאה, כל כך יפה. בחרת כל כך טוב. איי, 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 איי. אם לא היית חבר שלי, הייתי הורג אותך. ולוקח אותה בשבילי, קלה נאה וחסודה. והוא לא יודע שהיא נאה וחסודה? יש לו ספקות. מתרתן? לא מתרתן. כן, לא, כן, לא. הרי את... כן. לא, קדימה! וזה. פעם היה חתן. הרי את מקודשת? נפלה לו הטבעת. שאלו אותי מה זה אומר? זה אומר שסוברים אותה. כמובן גם הקלה אומרים, איזה בחור נפלא, אין אף אחד כל כך טוב בעולם חוץ ממני, אין אף בחור נפלא. ככה אומרים,
ככה מסמכים אותם. בחרת טוב, זה טוב, זה טוב. אמרו להם את שמאי. ואם הייתה חיגרת או סומה, והרי כתוב מדבר שקר תרחק, אסור לשקר. אמרו להם את הלל, אדם קנה בשוק משהו, יגנו או ישפכו. למה קנית טייפ כזה? הוא מתקלקל אחרי שבועיים, ויש בחסי מחיר יותר טוב. הוא כבר קנה, קנה. תגיד לו איזה יופי, זה טייפ, נפלא, הטוב שבטובים. ולעולם תדעתו של אדם עורבת עם הבריאות. הוא שבע רצון מהטייפ הזה, מה זה? הוא שבע רצון בבחורה הזאת, יופי, יופי, יופי. קושיה. ולפי בית הלל מותר לשקר? מהר"ל, נתיבות עולם, נתיב האמת. הוא לא משקר. הוא שם את עצמו במצב של החתן. בעיני החתן היא הכי יפה בעולם. לא, אומר החתן, לא אומר המהר"ל, לא בגלל שהיא יפה, הוא מתחתן איתה, אלא בגלל שהוא מתחתן איתה, היא הכי יפה בעולם. כי הוא רואה אותה בעיני אהבה. אז היא הכי יפה, ככה מסמכים, חתן וכלה. מעודדים אותו. יש בכלל שביקשו קושיה. למה לחתן לובך שחיינו? אז הוא צריך לקנות חולצה חדשה לבך שחיינו, או טלית ושחיינו, לבך שחיינו על הבחורה. לא, על הטלית ועל הבחורה. רק על הבחורה. כי לפעמים תחת החופה הוא מזיע, מהסס. הוא לא בטוח. אז למה אתה מתחתן? לא יודע. הוא מהסס. הוא מעשה בחתונה. נכנסו לחדר ייחוד. אחרי שתי דקות יצאה הכלה בוכה. אמר לאבא שלה מה קרה. הוא אמר לי, תכניסי לך בראש פעם אחת ולתמיד. אני המחליט. ואין לך מה לומר. וכדי שתביני את זה, פלק, סתירה. האבא עלה על כיסא ואמר, החתונה מבוטלת. תלכו כולכם הביתה. ובבית דין הפקיע את הקידושין. פעם סיפרתי את זה בשיעור, אומר אחד בשיעור. מה אתה מדבר? אני הייתי בחתונה הזאת. אתה מסיפורים, אני הייתי שם. נכון, קורה. יש אפילו שנוהגים שתחת החופה, החתן שם את הרגל שלו על הרגל של הכלה, לומר, אני פה. וזה עושה עין טובה על כל החתונה. על כל החיים, אם עושה ככה. מה נעשה? יש עדיין טיפשים על פני כדור הארץ. לא הרבה, אבל יש עדיין. לכן צריך לעודד אותו, לחזק אותו, יפה בחרת. לפעמים הוא מאושר עד הגג, ולפעמים יש לו ספקות. תלוי באנשים, מתלבטים. ככה מסמכים את החתן וכלה. אז מה, לא לרקוד, לא לקפוץ? אפשר לרקוד ולקפוץ, אבל המטרה זה לשמח אותם. איך זה משמח אותם? כן, זה אחי, אין צריך לומר מהבוקר עד הערב, כנב החסודה, כנב החסודה. אבל פשוט שיש מנגינה של אשכנזים. קל לעיניי, קל לעיניי. שיר כזה, שכחתי את השיר. קלנה וחסודה. אבל זה לא הכרחי. בחורה מהשבט, התחתנה עם בחור עני, וגם הייתה ענייה. הזמין אותה לחתונה, התקיימה במועצה הדתית של הרבנות, בחדר שלהם, שהם השאילו להם עם מיץ וכמה עוגות. 10 חבר'ה מהשבט, זה הכל. והם היו מאושרים כל החיים, כל החיים.
אף על פי שלא עשו כל מיני במקום הזה. עכשיו זה טירוף מה שקורה. טירוף. אחד אמר לי, בא לחתונה, מורידים את החתן ואת הכלה מהגג באיזה כלוב סגור. פעם המכונה התקלקלה. נשארו באוויר. עד שתקנו, אנשים אכלו. אחד סיפר לי, על יד אגם, והרב אומר, עכשיו, מה חתן לא רוצה? אבל ככה עושים. התחילו לריב. הרב וחתן, ולדחוף. ובסוף, החתן דחף את הרב לאגם, וכולם אמרו גביים. ואז הגיע הרב האמיתי. זה היה שחקן. זה לא היה הרב. אבל, אה? זה חתונה. מטורפים. מספיק. קלה נאה וחסודה. טוב, עד כאן.